פטינה. חוזר ו... להרגשתי, וזה בגלל שהספקתי לשחוט במחיצתה ומוסיקלי מספיק זמן, אז הגעתי אליה דווקא כשהיא הייתה במקום שבו היא התחילה לאהוב באמת להיות בו. וכשהגעתי לישראל ב-79 מאמריקה, ועדת הקבלה שלי והמופע של אריק שלנו היה החיוך של אלונה כשהתחלתי לנגן, ואני אנסה לא לעזוב את זה עכשיו עד שהחיוך הזה יתמקם פה בינינו. זה שיר שמעולם לא התעסקתי איתו, אלא בהקלטה של הופעה חיה לפני הרבה שנים, לעיבוד מוצלח של אדירנות, תודה רבה. ושרים את זה בדואט, זה בחור ובחורה. בליטוביה, שולה וטוביה עשו את זה במקור. אני אשר את זה לבדי, מה שהופך אותי סקיצוני או סקיסופני בעל כוחו, אבל אני מתנחם בעובדה שלפחות יש לי אחד את השני. אז זה נקרא אחד חולמני. ואני אנסה לעלות באוב משהו מן הדבר הזה שהיה אלונה, שלא היה בדיוק ג'אז או קלאסי, או למרות שהיא הייתה מאוד מחונכת מילדות. אבל בכל זאת היא הייתה ממשבצת משאלה להרגשתי, ואני אנסה לרצות את אלונה כדי שהיא תחייך לנו. חלומות שקיומה
ושלוותיה של החיים דוהרים בעיר. קלתי בקיר אידיוט כזה קצת מבולבלי, כזה שניקל בקירו, אחד כזה מנטושטוש, כזה מחולמני. דוד מהר יטוסטוס, תמיד כזה עצבני. טל יורד לו על גג צוצלות, כבר עומדו ילד קטן בוכה לו, ודאי מפחד לבדו. חלומות שקיומם גדול מן העולם, ושלוותם של החיים מלמולם הרע. הפלתי אותה Thank you.